קוראים לי טל סמל, אני נשוי, שלושה ילדים ברוך השם, שלושה בנים. בשלוש שנים האחרונות אני מתעסק בזיכוי הרבים. אני מוציא סרטונים מאוד קצרים של משל ונמשל, ובעצם לא מטיף, אלא נותן לצופה להבין בעצמו את המוסר השכל. אחד הסרטונים הכי מוכרים שלי מספר על אינסטלטור שהגיע לעבוד אצל אלמנה עם ארבעה יתומים, עניים, והחליט שהוא עושה את העבודה בחינם. 25 שנה אחרי, אותו אינסטלטור הגיע במקרה לקנות חומרי בניין מאחד מהיתומים, והוא בעצם מממן לו את כל הציוד לבית החדש של אותו אינסטלטור. שנה אחרי שצילמתי את הסרטון עם האינסטלטור, נכנס לי עורך דין לחנות ואומר לי, אני עורך דין מאוד עסוק, ביררתי איפה אתה נמצא והגעתי אליך לספר לך משהו שאתה צריך לדעת. הוא אומר, אחות של אשתי, יש להם ארבעה ילדים, לפני שנה הודיעו לבעלה שיש לו סרטן בלבלב. הרופאים אמרו לו שאין מה לעשות, יש לו עוד חודש, חודשיים לחיות, עדיף שיבלה אותם עם אשתו וארבעה ילדים שלו בבית. הוא נפטר, אבל חודש לפני שהוא נפטר, נהיה להם נזילה בבית. נהיה הצפה, אבל מי היה לו כוח לקרוא לאינסטלטור? ניסו לסתום את זה עם כל מיני מגבות. אחרי השיבה, מגיע השכן מתחת לאלמנה. אומר לה, בואי אליי הביתה, את חייבת לראות משהו. היא יורדת איתו לדירה והיא רואה שכל התקרה שלו ירקת מהנזילה שהם עשו לו. אמר לה, תשמעי, יש פה נזק מאוד גדול, את חייבת לסדר את זה. האלמנה התחילה לפקוט, אומרת לו, אין לנו אוכל במקרר, אני עם ארבעה יתומים, איך אני אסדר לך את זה? שבוע אחרי, אומר לי העורך דין, מגיע אליהם שליח הביתה עם תביעה מבית משפט השלום על 70,000 שקל. העורך דין אומר לי, תשמע, 70,000 שקל זה כמו 70 מיליון בשבילה. קיבלתי ממנה טלפון, אמרה לי, תבוא אליי מהר הביתה. אומר לי, אני נכנס אליהם הביתה ואתה לא מבין מה ראיתי בעיניים. האלמנה בוכה, היתומים בוכים עליה, אמא, אמא די, אמא די. הוא אומר לי, תדע לך שאתה פוגע ביתום, הוא בוכה פעמיים. פעם אחת כי כואב לו, ופעם שנייה כי אין לו למי לבכות. ניסיתי לרדת, לדבר עם אותו שכן, אבל עכשיו. שבועיים אחרי, אומר לי, אותו אלמנה מצלצלת לעורך דין, ואומרת לו, אתה לא מבין מה היה פה עכשיו. אני פותחת את הדלת בשמונה בבוקר, עומד מולי השכן, זה שטבע אותי, ושתי הבנים שלו לידו. הוא אומר לי, אני לא נרדמתי כל הלילה. אני דבר ראשון שקמתי בבוקר, צלצלתי לשתי הבנים שלי, אמרתי להם שאני רוצה שהם יעמדו לידי שאני מדבר אלייך. ואני רוצה להגיד לך שמחר אני מושך את התביעה, אני מוותר על הכל. אני רוצה לסדר לך גם את הנזילה, אני רוצה לממן לך את העורך דין. התחיל לפקוט, הוא אומר לה, אתמול בלילה איזה מישהו עשה שיתוף לסרטון של האינסטלטור. והוא אומר, כשאני ראיתי את הסרטון של האינסטלטור, אני פתאום קלטתי, רגע, גם את אלמנה, וגם לך יש הרבה יתומים. הוא אומר, ופתאום הבנתי, וכל הגוף שלי נהיה צמרמורת, והתחלתי לבכות, ואמרתי, איך שאני מגיע אור בוקר, אני מצלצל לבנים שלי, ואני בא לבקש ממך אלף סליחות. העורך דין אמר לי, שחודש אחרי הוא נפגש עם אותו שכן שוויתר לאלמנה. הוא אומר לו, אתה לא יודע בחודש הזה איזה ניסים עשה לי הקדוש ברוך הוא. מהרגע שוויתרתי לאלמנה, הוא אומר לו, יש לי חצי דונם בפתח תקווה בשותפות ויש עליו שני עסקים. נהיה לי ריב עם השותף. החלטנו להגיע לעורך דין ולגמור את זה הכי יפה שיש. איך? השותף הציע שכל אחד ירשום סכום ואז נפתח את הסכום ביחד, ומי שיהיה לו סכום יותר גבוה הוא קונה את החצי דונם עם השתי עסקים. הוא אומר שהשותף שלו רשם 3 מיליון, הוא רשם 4 מיליון. כשהשותף ראה שהוא עבר אותו במיליון, הוא חיבק ונשק אותו, לא האמין שהוא נותן לו כזה סכום, זה עסק של 35 שנה. הוא אומר, אחרי שבוע הוא יושב בעסק שלו בפתח תקווה, דפיקות בדלת, נכנס לקוח. אומר לו, תגיד לי, המקום פה למחירה? אומר לו, לא פרסמתי, אבל תציע. הוא אומר לו, תדע לך, אני כבר חודש מפטרה לך על המקום. אני שאלתי את השכנים, אני יודע שאתה רבת עם השותף שלך. הבאתי לפה שמי מקרקעין שיעריך לי את האדמה ואת העסק, ואני מציע לך 27 מיליון שקל על העסק. אותו שכן ישר יחץ לו את היד, עשה מזל וברכה, ונהיה פנסיונר עם מספיק כסף,
לממן גם את הנכדים שלו. הוא אומר לו, אתה לא יודע איזה ניסים הקדוש ברוך הוא, ויתרתי לאלמנה, תראה מה עשה לי. והמסר שלי קודם כל, תוותרו. לכל אחד יש איזה ריב עם מישהו. לוותר זה לא חולשה. אני מבחינתי זכיתי לבוסט של כמה טוב זה זיכוי הרבים. שיתוף אחד שעושה אדם, שיתוף אחד היום יכול לזכות רבים, יכול להציל נפשות. תודה לכם, תודה לערוץ 2000, חזק וברוך.